אני חושב שלא הייתי יכול להמשיך לחיות אם לא הייתי ממשיך לשחק. זה לא אוכל, שאתה לא אוכל, אתה יכול להיות בצום. אני לא יכול להיות בצום בתיאטרון. ואני עושה מה שצריך. כמה? מה עוד? אני לא יודע. במחשבות שלי אף פעם לא חשבתי שאני אגיע לגיל 90 ואני עוד אהיה על הבמה. עשיתי מאז שאני בתיאטרון לפחות מעל 200 תפקידים, אם לא יותר. אני חושב שאני השחקן היחידי שהקים שתי להקות עצמאיות בארץ, להקת פיקוד דרום ולהקת פיקוד צפון. סרטים, יש לי 14 סרטים. אהבת הקהל זה הדבר היקר ביותר שיש לי בחיים. אנשים עדיין רוצים שתזרוק ציטוטים ובדיחות? איזה שאלה. קודם כל, לא למזלי, אבל זה אני. אני גם בדרן, וגם מה שקוראים היום סטנדאפיסט. החותנת שלך אמרה לי, בוא חבוב, בוא נשחק מגבועים בחנוכה. שיחקנו מגבועים, היא התקבעה בתוך בית השימוש. אני יודע שהיא סגורה, מפתח עצמי. אנחנו לא קראנו בזמנו לזה סטנדאפ, למרות שהמצאנו את הסטנדאפ. כן, אמרתי לך שאסור לבוא לעינה. אבל הסופר עכשיו סגור. הסופר סגור. תשמע מה צ'ובוטרו אומר לך. אל תדפוק בזכוכית, גיגנגן! מפתח צריך להקפיד על כל הכללים. כלל הכי חשוב זה לא להכניס לסופר אחרי 2:30. תודה, עכשיו בקופה הראשית יצאת ונחלה. הם חיפשו כנראה דמות שאנחנו רואים אותה כמעט בכל סופר. מבוגר, כנראה אחרי פנסיונר. והם חיפשו, ומישהו כנראה הציע אותי, וצלצלו לי, רצינו אותך לסדרה. אמרתי, בסדר. סדרה ראשונה. היה לי תפקיד כזה קטן, אני יודע, פעם השנייה, כבר היה לי קצת יותר. השלישית, בכלל, יש לי תפקיד שאני חושב, נראה, אחרי זה אני לא אוכל להוציא את הראש בחוצה. זה כמו זריקת עידוד, שזה יחזיר אותי לימים, לא הייתי אומר, הטובים, כי לא היו לי ימים רעים. הימים היפים, שלא יכולת ללכת ברחוב. באים יום-יום, באים להצטלם איתי. עכשיו זה לא חתימות, פעם היו חתימות. עכשיו הסלפי הזה משגע, אבל אתה לא יכול לעשות, זה חלק מהמקצוע. אתה עושה, אתה מסכים? איזה שאלה. אני גם אוהב שהילדים באים. כל אחד עושה גיגנגן, גיגנגן, אז הילדים פה. תגיד גיגנגן, תגיד גיגנגן. יאללה, גיגנגן. אל תגיד גיגנגן. אל תגיד גיגנגן. אני לא רוצה לשמוע את המילה הזאת, גיגנגן. אתה מציף אותי. גיגנגן לא עושה לי טוב. דמיינת שזה הצליח כל כך? לא. לא, אפילו בואו נגיד לך את האמת, אחרי שעשיתי את התפקיד הראשון, אפילו לא ראיתי את הסדרה. אמרתי עוד תפקיד קטן פה, שם. יש אנשים שיודעים שיעקב פוטו זה צ'יבוטרו. כן, זה מטור. ילדים שלא יודעים מי אתה לפני. תביתי. כל החיים שלי היה לי העניין הזה. אז בהתחלה הייתי מושב ונדלטור הרבה שנים. אחר כך הייתי קוני למל. אחר כך 2:2. עכשיו צ'יבוטרו. זה יהודה ברקן, זה בסרט מיליונר בצרות. יומיים לפני שהוא נפטר, אני דיברתי איתו. אני בן גוריון, אני פה עם החמור, בחלום ליל קיץ. תראה איך אני נראה פה ילד, דומה לבן האחד שלי. תשמע, זה לא רעיון ראשון שאני עושה, ותמיד הייתי מכין. כשאשתי הייתה, היינו מכינים אפילו לאכול. אשתך הייתה... פה את נוגעת. ברגע שאת אומרת אשתי, אין. כבר 7 שנים שהיא איננה, זה יפהפיה הייתה. היא לא הייתה רק אשתי, היא הייתה מורתי, כמו שאומרים. היא הייתה עוזרת שלי, היא הייתה במאית שלי, היא הייתה המלבישה שלי, היא הייתה החברה שלי, היא הייתה הנשמה שלי, היא הייתה כל מה שטוב אצל בן אדם היה. והרבה הרבה בזכותה
אני התקדמתי. תסתכל על העתיד. על מה? תסתכל על העתיד. על העתיד, כן. על העתיד הוא בכיוון אחר. העתיד הוא כיוון אחר. בית הקברות. Night breezes seem to whisper זה המקום הכי טוב שלי. בסך הכל אין לי טענות לחיים שלי. פה כואב, שם כואב, פה שוכחים משהו, שם לא זוכרים. אתה חושב על ה... על הגלגול הבא? אתה חושב על הגלגול הבא? אתה חושב מה יהיה אחרי? תראה, היה לי רבי שהוא אמר לי משפט, אדם שמבדר אנשים, שמשמח אנשים, יש לו מקום בגן עדן. כך שאני, לפחות מהשבטים, מה שמבטיחים לי, מקום בגן עדן. ונראה, אולי יש שם איש תיאטרון, אולי יש שם... אולי אני אפגוש את כל אלה שעבדו איתי. מה תגיד לאלוהים בכניסה לגן עדן? אני חושב שמכיר אותי. טוב שבאת, חיכיתי לך. יש לך עוד זמן, תחזור, תבוא בעוד כמה שנים.